איך רואים שאדם בדיכאון? תראי פעם בן אדם שסובל מדיכאון, לא שיש לו תקופה קשה, הוא סובל מדיכאון אמיתי, קודם כל הוא הולך לאט, הוא הולך כפוף, חלקם גם לא הולכים ככה, הם כבר מוותרים, הולכים ככה ולאט עם העיניים למטה. אחת השיטות הטיפול המוזרות, שמיישר את הגב, תלך ישר, תרים את הראש, על ידי שינוי הפיזיולוגי החיצוני, זה משפיע על הפנימי. כמו שזה בגרפולוגיה, שיש שיטה שנקראת גרפותרפיה, שמלמדים לאדם איך לשנות את הכתיבה, את האותיות שלו ואת הצפיפות, ועל ידי זה משתנים לו התכנות. זה משהו מטורף. לכן אני אומר לך, תשחקי את זה כאילו הכל בסדר, והמוח יאמין לזה, והוא ייתן לך מצב רוח טוב, הוא ייתן לך כוח ואנרגיה. גם כשבמציאות זה לא ככה. אסור להסתכל על המציאות, צריך לעבוד על המציאות. ועל ידי שעושים כאילו, זוכר את זה בישיבה, איזה אחד מסכן מטורף אצלי בצאן שלמדתי, שהוא עשה את עצמו משוגע, דיבר כמו משוגע, התנהג כמו משוגע. הוא נכנס לתוך זה והוא נהיה ככה. זה הזוי. וגם בחורים שרצו ללמוד פתאום התחילו להתנדנד ולעשות כאילו שהם צדיקים, הם נהיו צדיקים. זה משהו, זה כלי שעובד